פרס השחקן המשנה, הטוב ביותר. והם... אורי הוכמן, הנכס. אנטולי בליי, חליסה. הישאם סולימאן, איד. זוהר שטראוס, סודה. יעקב זאדה דניאל, בנות כמונו. והזוכה בפרס, שחקן המשנה הטוב ביותר, הוא יעקב זאדה דניאל! בנות כמונו! וואו. הראשון. רגע, כתבתי משהו. קודם כל, כל השחקנים הנפלאים שמועמדים איתי, אני אוהב אתכם, והם שחקנים מופלאים, ומגיע להם גם מחיאות כפיים. שתים עשרה בלילה, המחברת ליד המיטה. ככה זה נראה. וואו, זה מרגש מאוד. תודה על הסרט הנפלא הזה, והמיוחד הזה, והמרגש הזה, והנוגע. תודה על תפקיד מאתגר. תודה לילקה, לגילת, תודה בתי מסרי, המוכשרות. תודה על הבנות הנפלאות, הפרטנריות שלי. תודה לחברי האקדמיה, על הבחירה בי. וואו. לאבא ואימא. למשפחה שלי, לחברים הקרובים שלי. כן, כתבתי פה משהו, אבל אני ככה מתרגש מאוד. אז אני מקדיש את הפרס הזה לכל הנערות שנמצאות, איפה שהן נמצאות, במקומות לא פשוטים. שהנקודת פתיחה שלהם בחיים לא הייתה קלה. מזמין אתכם ומקווה בשבילכם שתראו עתיד ורוד, שאם יושיטו לכם יד, תיקחו אותה, שאם תראו הזדמנות, תקטפו אותה. יש לכם את האפשרות לנצח, וזה תלוי בכם. הערב הזה אנחנו עומדים פה, והמדינה שלנו היקרה הזאת היא באמת קרועה, ובלי שיחזרו האחים שלנו והאחיות שלנו, אין שום תוחלת לחיים שלנו פה. ושיהיה ברור לכולם, לכל מי שחושב שהעם הזה לא רוצה שהילדים שלו והבנים שלו וההורים שלו והאחים שלנו יחזרו, תתעוררו, תתעוררו, כי אין לנו עתיד במדינה הזאת בלי שהם חוזרים. תודה למדינת ישראל, לחיילים שלנו היקרים ששומרים עלינו, ותודה רבה.